העושר שבחור שנמצא במסגרת ישיבה זה העושר הגדול ביותר, שצריך להרגיש את עצמו ולדעת איך לנצל כל יום מהימים האלה שנמצאים בישיבה. הלוואי שהבחורים היו יכולים להרגיש את זה כמה שיכולים לדעת את זה במשך החיים. כל אחד, אפילו מי שנשאר במסגרת של ללמוד תורה וכולל וגם אחר כך, אבל צריך לדעת שהיסוד של האדם זו הישיבה שלומדים בבחרות. כשאדם לומד בבחרותו כל יום, זה יום, אם היה יודע לנצל את זה טוב. ברוך השם יש בגשמיות וברוחניות, יש רבנים שעוזרים ומלמדים תורה, ויש מסגרת טובה, ואדם יכול להיכנס בתוך המסגרת, להיות ממש בתוך הגן עדן. רק צריך לדעת את זה, לא לחשוב שזה זמנים קשים, כאילו שיש, זהו הזמנים הטובים והיפים ביותר בחיים. זה כולם יודעים, אני אומר הרבה פעמים, זה דבר אבל שלא יכול לחזור. אני חשבתי אם הייתי יכול לעשות את זה, אבל זה לא שייך. זה זמן שכמה שזוכים, זה נשאר, זה מלווה את האדם כל החיים. ובגלל זה צריך מאוד לנצל כל יום. כל יום לדעת שזה יום. זה אפשר כל כך הרבה להצליח כשיודעים לנצל את הימים האלה. את הרצף, מה שצריך לדעת הוא ככה, המעלה של הישיבה זהו הרצף. אפילו נגיד האדם אומר מה יש, הוא ילמד אחר כך בכולל, בכולל זה כבר לא ישיבה. זה שאדם מפסיק וצריך ללכת הביתה. ואחרי זה, הוא מספיק, בצהריים הוא הולך בלילה, יש שבת, ויש ככה חגים, זמנים, זהו מה שמפסיק את הרצף. והמעלה שלי מהבחות הוא שאפשר ללמוד ברצף. אדם מתחיל את הבוקר, והבוקר זה נמשך עד הלילה, ואחרי זה למחרת. בלי הפסקות, וזהו הדבר המיוחד, מה שצריך לנצל בימי הבחות. יש את הגמרא של רב עקיבא, כשהוא הגיע הביתה אחרי 12 שנה של לימוד תורה, הוא שמע שאשתו אומרת, אם היה שומע לי, הוא היה נוסע, הייתי רוצה שייסע לעוד 12 שנה. אז כתוב שרב עקיבא מיד הלך שוב ללמוד תורה ולא נכנס הביתה. אני זוכר כשלמדתי בישיבה, שמעתי את זה מראש ישיבת מיר ובחיים. אז הוא שואל למה אחרי 12 שנה שאדם יושב ולומד תורה, הוא כבר סמוך לבית שיכנס הביתה ואחרי זה ילמד תורה. אני זוכר, הוא היה אומר ככה, 12 ועוד 12 זה לא 24. 24 שנים ברצף זה לימוד תורה. 12 ועוד 12 זה לא אותו דבר. הרצף של עבודת השם. רבינו גם דיבר על זה, תחילת החסידות, שאדם מתחיל וממשיך. זה העיקר. כי האדם
הוא מתחיל או מפסיק, הוא מתחיל או מפסיק, אפילו הוא מבין, הוא הולך באותו תלם, אבל זה לא הבהירות והחוזק, היא לא כל כך חזקה. בעיקר זה הרצף. מתחילים זמן ולומדים ביום או בצהריים או בלילה, ביום שישי, בשבת. הרצף של לימוד תורה, זה צריך מאוד לנצל, זה ממש רק חד פעמי בחיים. לימי הבחות שיכולים לנצל את זה כהוגים כמו שצריך. בפרט היום, אדם, אם הוא מוכרח לעבוד והוא עובד, ולעבוד ולפרנס ולהתפרנס זה גם כמצווה. אבל צריך לזה הכנה טובה, ופחות לראות את הימי, את הימי הבחות, ללמוד ולספוג כמה תורה שאפשר. אדם לא יודע אף פעם מה יכול להיות לו בחיים. בוודאי שהשאיפה צריך להיות שאדם יזכה ללמוד תורה תמיד, שפטי בבית השם כל ימי חיי. אבל מי יודע, אבל ימי הבחות כשאדם לומד תורה, זה ילווה אותו לכל החיים. בין אם הוא ילמד, בין אם הוא יצטרך חס ושלום, אם הוא כן יצטרך לצאת, לעסוק בעסקי עולם. הזמן שלומדים בישיבה, זהו היסוד של האדם, וצריך לנצל אותו. בין בלימוד התורה, או בין בחוזק של יראת שמיים. העיקר הוא שאדם צריך, כשהוא נמצא במקום, הוא צריך לייקר את המקום. לדעת שהוא נמצא במקום טוב, הוא צריך לכבד את הרבנים שמלמדים אותו. זהו הלכה בשולחן ערוך. יש המצווה, יוחס כיבוד, כיבוד רבוי. זה אחד מהדברים שהיצרה לפעמים מטשטש את האדם. שלא יהיה כל כך נעים לו במקום, הוא אומר, אולי יש רבנים יותר טובים, אולי כך, אולי כך. אבל זה כדי, זה מטשטש את האדם, כדי שעל די זה הוא כבר לא יכול לקבל כמו שצריך. אדם צריך לדעת, אני נמצא בישיבה, זה המקום הכי טוב שלי, זה הרבנים שלי, וזהו מה שצריך לקיים את המצווה של כיבוד רבוי כמו שצריך. אדם שמכבד את הרב, הוא יכול לקבל ממנו כמה שצריך. הרב צריך להשפיע והתלמיד צריך לקבל. אדם צריך לעשות את עצמו מוכן לקבל. וזהו מה שאדם צריך להכין את עצמו. ללמוד את ההלכות. בליקוט ההלכות רבי נתן מסביר מה זאת שהתורה כל כך מלמדת אותנו, שצריך כל כך לקבל כיבוד רבו. האם הרב הוא כל כך זקוק לכבוד של האדם שיכבד אותו? אז הוא מסביר שמה שחוץ ממה שצריך לכבד, אדם גדול בשביל התורה שהוא למד, אבל זה הכל בשביל האדם עצמו לגמרי כן. כי אי אפשר לקנות תורה אם אדם לא יכבד את הרב שלו. כיבוד רבו זה כדי שבזה אתה נותן שהרב יוכל לפתוח את עצמו כדי להשפיע את מה שצריך. תהיו חכמים, תשכילו איך ללמוד טוב, איך להרגיש שבמקום טוב. העיקר הוא ללמוד ברצף, בלי הפסקות. חז"ל אומרים שהמפסיק ממשנתו, מכילין אותו גחלי רסמים. היי, מה קורה? הוא לומד, הוא מפסיק, הוא ממשיך ללמוד. העיקר זה הרצף. כל יום זה הרצף שלו. נכנסים לסדר, צריך לדעת, הסדר הוא סדר. מתחילים וגומרים, בלי הפסקה. זה רצף בכל סדר וסדר, אחי, זה רצף של ימים. כל יום שיהיה יום שלם. צהריים צריך גם כן לדעת כמה שצריך לנוח נחים. אבל כשנמצאים בישיבה, זה נמצאים בישיבה. נמצאים באותו רצף.
השם יעזור שתצליחו, מצאו את הזמנים, שתייקרו את המקום ואת הרבנים שלכם, ובעזרת השם, תלווה אתכם כל החיים, ובעזרת השם תצליחו. השם ייתן לכם כוח להצליח, כוחות בגוף ונפש, צריך הרבה כוחות. להצליח להביא תלמדים, יראי שמיים, תלמידי חכמים, מורה הוראה בעם ישראל, בעזרת השם.